נתונים שחושפים איזה פרי או ירק הישראלים הכי אוהבים והיכן הכי משתלם לרכוש אותם אונליין. למדנו למעשה שהישראלים שינו את הרגלי הצריכה שלהם בתקופת הקורונה במיוחד ובסגרים. אנשים מעדיפים להזמין אונליין מאשר לצאת לחנויות ולשווקים. אנחנו צופים שזה לא עומד להשתנות גם כשתיגמר הקורונה ויגמרו הסגרים. בואי נגיד שזה לא ממש נתון מפתיע. לא? תראה, דווקא בפירות וירקות לא הייתי אומרת את זה, אתה יודע למה? בגלל שאנשים, במיוחד ישראלים, אוהבים להרגיש עם הידיים ולראות טוב טוב מה הם בוחרים. מעיין, אגב, זה המקום... בתקופה האוטופית, האידיאלית, שזה לא עומד לא. מול מחלה... תתפלא גם... ומה יש, את יודעת. האנשים מבזבזים את הזמן בסופר הרבה יותר בפירות ובירקות מאשר בהמתנה בקופה או בכל מקום אחר, כך שגם... כמו פעם, אנחנו גם היום מעדיפים למשש, לבדוק, לראות, אבל יש נתונים יותר מעניינים של הסקר הזה, רוצה לשמוע? תכף, אני יודע, אני בונה מתח, הפרי הפייבוריטי, הירק, אבל עוד לפני זה, שמדברים על אונליין מול לקנות בשטח, אונליין בחנויות של פירות וירקות, מן הסתם מחירים הרבה יותר גבוהים מהרשתות. כן, זה נכון, חד משמעית. תראה, כי א', אין את התחרות שיש בין הרשתות, כל רשת הרי רוצה לצאת הזולה ביותר, כל רשת רוצה להבטיח לנו עגבנייה בשני שקלים כדי שניכנס ונקנה שם את כל הקניות שלנו, אבל באתרים אתה גם מקבל סחורה שהיא בדרך כלל תהיה קצת יותר טובה, ברמה קצת יותר גבוהה, כי הם בכל זאת בוחנים ובודקים, והם גם מתעסקים רק בזה, הם לא מוכרים שום מזון אחר חוץ מזה, אז הם חייבים להיות הכי טובים. והפרי המנצח... אז הפרי המנצח לפי הסקר שעשתה פרשוק, תפוח ובננה, אותם אנחנו צורכים הכי הרבה, ובירקות, שזה בטח ממש לא יפתיע אותך, עגבנייה ומלפפון, שזה ככה הירקות שהישראלים הכי מעדיפים. אגב, רק כדי שתבין, אנחנו מדברים על זה ששני שליש מהישראלים צורכים ירק או פרי אחד לפחות ביום, שליש מהישראלים הזמינו משלוח בתקופה האחרונה, ויותר ממחצית מעדיפים תוצרת ישראלית, גם אם זה אומר לשלם עליה יותר כסף. יפה. בזכות הפטריוטיות, כחול לבן. מעיין, תודה.